כל אחד בהיר לו על מה יש לו להסתכל פנימה, לבחון. האם מה שקורה זה לא מה שאני צריך? האם משהו קרה אי פעם שאני לא צריך? האם מה שקורה בכלל גורם לי סבל? האם אני יכול לסבול כתוצאה ממה שקורה? או אני מתחיל לסבול כשאני לא רוצה את מה שקורה? או אני מתחיל לסבול כשאני רוצה משהו אחר ממה שקורה? אם את זה אני לא אתחיל להסתכל על זה, אני אמשיך להיות בקונפליקט, מלחמה. כשאני נלחם גם עם התגובה בתוכי, אני מזין את המלחמה, נכון? כי אם יש לי, אני לא רוצה תגובתיות שמופיעה בתוכי, זה אומר אני מזין את זה? זה אומר יש לי רעיון שאני לא צריך את זה? זה אומר שיש לי רעיון שזה לא טוב בשבילי? זה אומר שאני מאוד מאוד מבולבל. לא קצת, מאוד מבולבל. כי אני בכלל לא רואה את מה שמופיע, או מה שקורה. כן, זה שני הדברים, זה אחד, או מה שקורה דרך התפיסה החושית, או מה שמופיע במחשבות בתוכי, כן? או תחושה פיזית, או רגש. זה הבייסיקס, זה הבסיס. אם את ה... בעבר למדתי מכל מיני מורים בכל מיני תחומים, אחד הדברים שהם היו חוזרים עליהם עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, you are as good as your basics. להגיד עוד פעם ולהסביר, you are as good as your basics. זה אומר, אם את היסודות הבסיסיים, הראשונים, בהם אתה לא מיומן, אומן בהם, אז כל השאר שתבנה על זה, יהיה לא אומן. כן. זה היסודות, זה אבני יסוד. אז אם אין את אבני יסוד האלה, אז זה גם מהר מאוד קורס. משהו הכי קטן, טיק, בום, הכל נופל. וכשאבני יסוד האלה, לא, זה לא זז בקלות. ואם תסתכלו בעניין שמרימים לגובה, כמה עמוק חופרים למטה, בשביל שהיסודות יהיו עמוקים, לא? זה אומר, אם אני אקח את זה לדוגמה, זה כמה אתה מושרש. אז מושרש דבר ראשון במציאות, לא בחלומות שלך איך המציאות אמורה להיות. נכון? זה... אחרי זה מושרש בעצמך. כי זה השתי נקודות שיתנו לך יכולת הבדלה. בין מה שקורה למה שאתה חושב שאמור או לא אמור לקרות, ובין מי שאתה לכל מחשבה שמופיע. מה זה מושרש במציאות? זה לראות אותה כמו שהיא. כשאני חושב שזה אמור להיות אחרת, אני מושרש בתוך חלום, כי אני מדמיין מה אמור להיות, לא במציאות, נכון? זה אומר, אני מושקע בתוך חלום, אני בכלל לא מושרש במציאות. מה זה? שמשהו בוער בתוכי שאני מרגישה שהתגובתית מאוד מאוד חזקה. נשום לתוכה, לעצור. לא. לעצור. כשיש תגובתיות שאתם מדמיינים שהיא מאוד חזקה. כשאתם מקטלגים תגובתיות מאוד חזקה או עוד מילה, עוד מחשבה שהיא מאוד מפחידה, זה קשה. אני שואל, מה כל כך קשה להיות עם מה שעולה? תגידו.
זה קשה, כי אתה יכול ללבות את זה. נניח אני מלבה את זה, אז מה קורה? אז זה משפיע פיזית. התחושה. אז מופיעה תחושה. מה כל כך קשה? מלהיות עם התחושה. אנשים שואלים אותי, תן לנו איזה תרגול באמת להיות עם התחושה. שבו, תשכבו, אל תזוזו, תהיו עם התחושה. רק אל תאבדו את ההכרה. אל תתעלפו עכשיו, כמו בלילה, בשינה. תישארו ערים. תסתכלו על זה. המחשבה ממה שאנחנו אמורים לחוות, היא זאת שמפחידה, כי בעצם שנמצאים בתוך זה, רואים שזה פשוט חולק והכל בסדר. נכון, רק אם אני לא מאפשר לעצמי לפגוש את זה, אז אני לא אגיע לתובנה הזאת, ואני אמשיך לפחד מזה. יש לי לעבור דרך זה, דרך חוויה, לא רק הבנה אינטלקטואלית. כן? אז קשה, כשאני חושב תגובתיות קשה, את כבר מעצימה את התגובתיות יותר ממה שהיא, נכון? רק הרעיון הזה, שזה משהו קשה, ישר זה יותר מפחיד. כן? רק רעיון אחד. עכשיו, תגשי עם זה, א', תכירי בזה. אוקיי, יש תגובתיות עכשיו. תדברי, בעבר הייתי משתף, תדברו על התגובתיות כמו ילד קטן. הרי זה ילד קטן, לא? כל התגובתיות הזאת זה לא ילדותיות. תראו ילד, איך הוא מתחיל. הוא רוצה סוכריה, לא נותנים לו סוכריה, הוא מתחיל להיות מתוסכל. ככל שהוא רוצה את זה יותר, התסכול גודל, ואחרי זה הוא נפח להיות אלים גם. נכון? אלים, לא משנה איך זה מתבטא, זה יכול להיות מילולית ופיזית. נכון? עכשיו כשהמחשבה אני, האגו, לא רוצה את מה שקורה, הוא לא נהפך להיות ילד כזה. רק הצעצועים, או הדברים, השתנו. זה אותו דבר. זה אומר, ברגע שעולה התגובתיות, את רואה את זה, נכון? יופי, תתחיל לדבר איתה. אוקיי, אני מזהה את התגובתיות. זה נראה כאילו זה אני. אני חווה את זה. אני חווה את זה, אוקיי. אני חווה את זה, האם זאת האמת? התגובתיות זה אני, האם זאת האמת? ברוגע, לא כי את מחפשת תשובה. את ניגשת לזה, את מאפשרת למחשבות שאת מפחדת לחשוב, להיראות על ידי אותה הצהרה ולשאול שאלה אם זאת האמת. בלי לתת תשובה, אז אתם רגועים, אתם לא צריכים לחפש אפילו משהו. אני לא יכולה להכיל את התגובתיות הזאת, האם זאת האמת. לפעמים האנשים היו באים אליי, ודבר היה עולה, הם היו אומרים לי, אני הולך להתפוצץ. הייתי אומר, אני מחכה. אני מחכה. לא ראיתי אף אחד מתפוצץ. רק הרעיון הזה מבהיל את התודעה. ואז אם היא נבהלת, היא תזוז, נכון? איך, מה היא עושה? Adjust, היא זזה. היא זזה... בורחת, לא זזה. כן, אותו דבר. ואז זה לא מאפשר לראות את זה. ואז לא מתאפשר גם תובנה לעבור דרך החוויה, כי אם התובנה בלי החוויה זה חלקי. בגלל זה אני רואה שהרטריט הם מתנה, כי הם גם דרך חוויה. הם באמת, עליהם את דרך חוויה, וזה נותן לך טעימה. ואז פתאום אתה מתחיל, זה מחזק אותך בחיים, ביום יום, לפגוש כל מה שעולה בך. על אמת, לא תיאוריה יותר. וככל, זה מעניין, ככל שאתה עובר את התהליכים האלה יותר, משהו מפסיק לפחד. מפסיק לפחד, דבר ראשון, לא מפחד. לא מפחד זה אומר לא בתגובה, לא בפאניקה, לא מתרגש. מכיל. עכשיו כשמכילים, עכשיו אפשר להתחיל לעשות עבודה שהיא עדינה. נכון? כי אני לא יכול לעבוד עם כלי עדין, כשכולי בסערה, אני לא יכול להישאר, כולי רועד, לא יכול לעבוד עם הכלי העדין הזה. אז כשמתחילים להכיל,
אז החקירה לתוך עצמך נהפכת להיות פיין. אז אפשר לעבוד, ובאמת השאלות בעצם ממוססות את המחשבה. ואז התחושה של עצמך מתחילה להיות shine through, לזהור. ואז גם אתה חווה מה ממשי. ואז הכוח של המחשבות הולך ונחלש. כי יש חוויה של ממשי, ומה הוא רק אשליה. תמונה שהייתי רגיל להאמין שהיא אמיתית. היא נראתה לי אמיתית, היא נראתה לי אני. אז בהיר לך שאלה, תשובה, בהתחלה תתחילו לדבר עם זה. אני לא יכול, אני... זה יכול להתחיל... הכעס בתוכי הוא בלתי נסבל. ואז תשאלו האם זאת האמת. וללכת ישר עם השליליות, אני לא אמור לחוות את זה, האם זאת האמת. זה דבר רע בשבילי, האם זאת האמת. המחשבות שמופיעות זה אני, האם זאת האמת. השליליות הזאת זה אני, האם זאת האמת. השליליות הזאת היא אמיתית, האם זאת האמת. כשנכנסתם לצורה של פעולה מנטלית על ידי הצהרה ושאלה, איפה התגובתיות? מוססה, כי בעצם התשומת לב עברה למשהו אחר גם. אין תגובתיות מנטלית ופעולה מנטלית בו זמנית. אז זה או אחד או השני. הסיבה שלא יכולים... אין תגובה מנטלית ופעולה מנטלית בו זמנית. ברגע שהתודעה מספיק חזקה להיכנס לפעולה מנטלית, היא מתמזגת עם התגובה המנטלית ומאפשרת לה לעלות ולשאול האם זאת האמת. זה לא נקרא להדחיק, זה נקרא להציף. זה הבדל מאוד מהותי, כי אם אני אזוז ואני אלך לסרט, או אם אני אזוז ואתחיל לעשות עבודה, אז לא פגשתי, לא ראיתי את זה. רק כשאני מציף הצרה, אני רואה אותה, ואני שואל שאלה, זה מאפשר לי לעצור אחרי השאלה? אפילו לרגע, עד להצרה הבאה? זה מנקה, זה את כל השליליות. זה כלי שהוא כל כך פשוט, והוא כל כך עוצמתי, ואתם אפילו, אף אחד מאיתנו לא יכול להבין על איזה רובדים, נגיד לזה בתז מודע, או אם ניקח את הידע במאגר של הידע, של הזיכרון, איפה זה עובד. ומה מנהל את האדם? משהו לא מודע לו. משהו מודע לו, אם הוא ישים לב אליו מספיק פעמים והוא יראה את הפגם שלו, זה ייפסק. אם יש מילה שאתם לא רוצים, אתם מעוניינים להפסיק להשתמש, אחת, עצם זה שתזהו אותה, כל פעם שמשתמשים, אתם תראו שהזיהוי ימוסס את המילה, אתם לא יותר תשתפו את המילה הזאת. גם של ילדים? ילדים צעירים? מה ההבדל? אין הבדל. יש מישהו שכבר יצא לו לחוות את זה? יצא? אבל. למרות שעדיין אני מודעת עליה מאוד, פעמים מאוד מאוד, יש פעמים שיוצא לי להשתמש. רק שישר אני מזהה את זה. זה אומר, זה עדיין לא התמוסס באופן מלא. זה אומר שהתשומת לב נדרשת לאורך זמן. גם, מעולה. גם ראיתי אנשים שהסתכלו על המילה הזאת שנה, אני פוגש אותם אחרי תקופה מסוימת, התחילו להשתמש עם המילה הזאת, עוד פעם, חזר. ההתניה זה אומר לא נשרפה. לא נשרפה, ומשהו אצלהם הלך לישון. לא שם לב יותר. אז יש כמה מילים שאפשר להסתכל עליהם, אתם רוצים לרשום, לזכור. אני
אבל זה אחת. עוד מילה שמשתמשים זה כאילו. כן, זה הצעירים. כאילו ככה. לא רק הצעירים, תשאלי. מה? לא רק הצעירים. לא? עוד מילה זה אני מאמין. אני מאמין ש... אני מאמין שזה... מה שזה לא יהיה. למה אנחנו... למה דווקא מילים ספציפיות אתה... אלה? כי הם... תכף נסתכל על עוד כמה. אתה תסתכל עליהם, אתה תגיד לי. עוד מילה זה לתאר כשהייתי עכשיו בברזיל תשימו לב מתי אתם משתמשים במילה עכשיו אם אתם לא מתארים את משהו שקרה או משהו שיקרה בעוד רגע תשימו לב, תתפסו את זה אצל אנשים אחרים שבאופן כמעט כרוני משתמשים במילה הזאת לתאר משהו שנגמר משהו שלא קורה. זה עוד כיסוי שהתודעה מה היא עושה? בשבילה עכשיו זה אהבה. הייתי עכשיו בחתונה משהו מדהים. ואני מסתכל על בן אדם. הוא מולי. אני לא מוצא את עצמי בחתונה כרגע. לא, גם הייתי עכשיו, זה תמיים שלא חוגר. או זה יכול להיות... רק הבנה, הייתי לאחרונה, מזמן. רק הבנה. אז בוא נהיה מדויקים. דיברתי קודם, שימו לב לכל פעולה, כל מילה, כל תחושה, כל רגש, כל מחשבה שמופיע. אי אפשר להמשיך להיות. אתם לא אפילו צריכים לשנות, קודם כל לשים לב. אתם בכלל שמים לב מתי שאתם נשענים? נשעני. הנה. כמעט רוב האנשים, איך שהם עומדים יותר מחצי דקה, דקה, הם מחפשים משהו להישען. שימו לב לזה. מה הסיבה שאתם נשענים? מה הסיבה שלא תישארו עם המרכז? ממורכזים. הרי ההישענות היא גם מנטלית קורית, לא? כשאני נשען, כשאני רוצה שהיא תשתנה, או הוא ישתנה, או זה יקרה אחרת, אני לא נשען. הסיבה היחידה שאני מנסה לשנות את זה, כי בגלל שאני נשענתי מנטלי, זה אומר, אם זה ישתנה, אני אשתחרר מזה, אני... אם זה לא ישתנה, אני אהיה מושפע, אני נופל מהמרכז, לא? למה הסיבה, כשאני מתעסק עם מישהו אחר, אני יצאתי מהמרכז של עצמי, נכון? בגלל זה האנלוגיות שאנשים אומרים על הכלב, איך ילדים, זה אומר לי, אתם יכולים ללמוד מישהו אחר חוץ מאת עצמכם? אז אתם עוד פעם מנסים ללמוד משהו אחר. תלמדו, יש כאלה שחוקרים, קראתי איזה מאמר, או פעם מישהי כתבה שהיא חקרה 30 שנה מלפפון. אמרתי, וואו, מעניין עוד 30 שנה היא תחקור פלפלים. מתי תלמד לחקור את עצמה? כן? אנחנו לומדים, מקדישים כל כך הרבה שעות מהחיים שלנו לחקור דברים שלעולם אפילו לא נדע אותם. כי רק דבר אחד אנחנו יכולים לדעת באופן מוחלט, ודאי וישיר. מי שאנחנו, את עצמנו. כל השאר, אנחנו מדמיינים. חושבים שאנחנו יודעים. חושבים שאנחנו מבינים. אז זה לשים לפעולות. איפה, כמה מילים היינו כבר? ארבע. אוקיי. מה? אבל כאילו אני מאמין וכשהייתי עכשיו. או רק לשים לב מתי משתמשים במילה עכשיו. תקשיבו טוב טוב לאנשים מסביבכם. המילה עכשיו, ותסתכלו לאיזה נקודת זמן הם מצביעים עם המילה הזאת. אוקיי? עוד מילה מסתדרת לי, זמן האמת. אוקיי, תשים גם אותה. אני יודע. אפשר, דבר ראשון לזהות שאני יודע זה מצב של פחד. מצב של פחד זה אומר מצב של סגירות. ואז זה גם מצב שאני לא יכול לראות משהו חדש
באותו רגע. רק מאוד חשוב לשים לב ל... בעצם קודם, אם נחזור לבנות באקדמיה, אני יודעת משהו שאת צריכה, לא? את יודעת שאת צריכה או מישהו צריך לעזור להם. זה לא במודע, כי זה האמונה, לא? ואני שואל בך, את יודעת בך שהם צריכים עזרה? מישהו בך צריך לעזור להם. ובתוכי מופיעה שאלה, מישהו צריך בך לעזור להם, האם זאת האמת? אני יודעת מה הם צריכים, האם זאת האמת? אני יודעת בך מה הכי טוב בשביל מישהו אחר, האם זאת האמת? זה בכלל משגעים אותך אנשים. דוגמה שקפצה לי והייתי שוב עסוקה במישהו אחר, ומטופל נגיד שמספר שהוא מוכה על ידי אביו לאורך זמן, הוא ילד על הספקטרום אוטיסטי, אבל הוא מספיק, הוא ככה. ילד שכן יכול לשתף בתחושות ובמחשבות. ואיך אני לוקחת, איך אני לוקחת על עצמי את זה? זאת אומרת, אני כל הזמן מחשבה שחוזרת ומהדהדת, ואני הולכת עם זה הביתה, ומה אני עושה עם זה, ואני מדווחת על זה, וזה ברור לי שזה מהדהד בי. דבר ראשון... אני זאת שממשיכה ל... דבר ראשון, הוא צריך את זה. את המכות, מאבא. ברור. מה, אחרת זה היה קורה? תחזרו לדברים הכי בסיסיים, ילד נולד, יש לו סרטן, הוא לא צריך את זה? פגש למשפחה עם שלושה ילדים. איך אפשר להגיד שהוא צריך? כן, אני גם, זה קשה לי לקנות על הרבה. שאלה אחרת, האם שאני רואה את זה קרה? זה המציאות, זה קרה. אבל זה לא אומר שהוא צריך את זה. את יכולה לשנות את זה? לא, אבל להגיד צריך... בשביל מה? לא צריך? יש לו... להגיד שזאת המציאות, אבל למה צריך את זה? אנחנו פה רק בשביל דבר אחד. להתאמן את זה, מה שקורה, זה מה שצריך. אתה יודע מה אתה צריך? אתה מבין שעצמך הוא הדבר היחידי שהוא אמיתי, נכון? כן. אוקיי, אתה מוכן שהכל יבוא בשביל שתתעורר מהחלום? כל מה שאתה צריך בשביל שתתעורר מהחלום? אתה מוכן לזה? כל אחד שיבדוק בין... כל מה שאני צריך כדי שאני אתעורר מהחלום? כן. ואם זה סרטן? ואם ליום נשותק ולא לזוז ככה? אבל זה לא יגביל אותך מלהתעורר לעצמך. אני יכול להגיד שלא הייתי רוצה, לא הייתי רוצה לסבול. רק הסבל נגרם כתוצאה מהזדהות עם המחשבות, לא? אז זה לא קשור לאפילו. לחוות כאב. כשאתה חווה כאב אתה לא סובל. כשאתה מתנגד לכאב, אוף, מתי זה ייגמר, אני לא יכול את זה. אז הסבל מתחיל, הנה זה בא. תשימו לב לזה. זה דברים שהם עוד לא בהירים לי. בסדר. יופי, זה לחזור ולהתבונן. ממש תתעסקו עם זה. אם תתעסקו עם זה יותר שעות במשך היום, אתם תראו יותר, תהיו יותר חדים, תהיו יותר ערים. אני עדיין בכל זאת, תינוק נולד ויש לו סרטן. יכול להגיד, זה מה שזאת המציאות, זה מה שקורה, אבל למה הוא צריך את זה? כן, כי הוא צריך. כל מה